says this, but he does, and here you go. Listen. סיפורים חשובים, עובדות חשובות, שמעבירות דברים שלא קיבלנו בבית הספר, לא קיבלנו בתוכנית הלימודים, כשם שלא לימדו אותנו, גם בחינוך גבוה. נתתי הרצאות לפני מורות ומורים להיסטוריה. למה באמת היטלר היה נגד היהודים? מה הוא רצה? מה הפריעו לו? אבל הדברים כתובים כאן במיין קאמפף. זה הספר יצא לאחרונה, התירו לתרגם מיין קאמפף בעברית, זה אסור כל השני. אבל יש תרגום קודם יותר שיד ושם תרגם תנאים, להם היה מותר. היטלר טוען בספר שלו שהיהודים הם קומוניסטים. הם עשו את המהפכה ברוסיה, הם הרגו שם 30 מיליון רוסים, את כל האינטליגנציה, בצורה אכזרית ונוראה, ואת זה הם רוצים לעשות לכל העולם. הארץ הבאה בתור זה גרמניה. הם הקימו את המפלגה הקומוניסטית והסוציאליסטית הגרמנית, וזה נכון. אם אנחנו לא נתגבר עליהם עכשיו, הם יחסלו אותנו וישחטו גם כאן 20 מיליון איש את כל האינטליגנציה, וככה הם ילכו מארץ לארץ, כשבסופו של דבר האינטליגנטים היחידים, החכמים היחידים, יהיו רק היהודים. והוא צודק, את המהפכה ברוסיה עשו היהודים. את הצבא הרוסי בנה טרוצקי, הוא הקים את היפססקה הבריה, המפלגה היהודית של המפלגה הקומוניסטית. בתמונה של פוליט ביורו הראשון, זה כמו הממשלה ברוסיה, מתוך 13 חברים, 6 יהודים. מי הקים את הקג"ב? לפני כן קראו לו NKVD, יהודים. אם כן הדברים טובים מפורש. הוא לא שנא את היהודים בגלל שיש להם פירות, הוא לא שנא אותם בגלל שהם שומרים מצוות, בגלל שהם קומוניסטים. והוא כותב בצורה ברורה, היהודים הרסו את הדת ואת האמונה, הם הפיצו בגרמניה את התפירה באלוקים. את זה הוא כותב כאן. אתם מבינים עכשיו למה לא לומדים לבית ספר? כי מי כותב את תוכניות הלימודים? אותם שמאלנים. הרסו את כל הערכים, הרעילו את כל הספרות והתיאטרון, מתוך 9 עיתונים גדולים בגרמניה שבאו של יהודים. So this Jewish rabbi says that they killed 30 million Russians in a cruel and horrific way, and he says, and that's their plan for the entire world. This isn't, clearly he's not anti-Semitic, he's a quote Semite, he's a practicing Jew, and he is saying this, and this does agree with what Luther says about their conquest for world domination. He says this is their plan for the whole world. That's exactly what Luther says. So this is quite an amazing thing. He also mentioned too the poisoning of literature and the theater, so that there was a propaganda campaign. He acknowledges that as well. So very interesting that you have that confirmation that these things are still true, which Luther wrote about years ago.